השם ראואל דניר אולי עוד לא מוכר לכם כל כך, אבל בעקבות סינגל ראשון, הבוקר עולה, שיצא לאחרונה, אין לי ספק שעוד תשמעו עליו המון. הוא מלחין, הוא זמר, הוא כותב. ראואל, מה העניינים? אהלן, מעניינים, צהריים טובים, מה קורה אחר צהריים טובים? אחר צהריים טובים. תגיד לי, מאיפה מגיע השם המיוחד הזה ראואל? תשמעי, כל רעיון מתחיל בשאלה הזאת. אז אני כבר עושה את זה בעשר שניות, שזה אחד מהשמות של יתרו בתנ"ך. שליתרו היו שבע שמות, הוא היה חתן משה, וזה שם תנכי כזה על הכיפק. למרי. אז סינגל ראשון, הבוקר עולה. נכון, סינגל ראשון מתוך אלבום בכורה פה. והפיק אותו לא אחר מאשר דניאל סולומון. כן, נכון. דניאל הוא מפיק. תראי, דניאל הוא קודם כל באמת, תוך כדי עבודה על האלבום הזה הפך להיות גם חבר נורא נורא יקר לי. אנחנו נפגשנו בעצם לעשות את האלבום הזה, נפגשנו בניו יורק, זו תקופה שגרתי שם, והתחלתי לכתוב שם חומרים בעברית, הייתי כותב באנגלית וקצת לפני זה יותר. והיה לנו מפגש מאוד מאוד קצר בניו יורק, באיזה בית קפה שאני יזמתי אותו, כי רציתי לעשות איתו אלבום, ומהר מאוד, את יודעת, מהר מאוד הוחלט שאנחנו הולכים על זה. בעקבות זה בעצם חזרתי לארץ לפני שנתיים וחצי, ומשם הדברים גלגלו. והוא הפיק את האלבום, לשמחתי הרבה. ואתה כתבת את כל השירים? כן, מילים ולחן זה שלי, אני שר באלבום. אלבום ביקורים כזה. איך עלה הרעיון אליו? כאילו, מה ההשראה שלך אליו? זו ממש טובה. האמת היא שהסיפור פה זה שאני שמעתי תזמורים שהוא עשה לאלבום של אביב בזמנו, שיצא יומן מסע איפשהו בשנות ה-90, וקשבתי לאלבום הזה, זה אלבום נהדר של אביב בעיניי, של אביב גפן, והתזמורים באלבום הזה, הם פשוט השאירו בי חותם אמיתי, זה היה נשמע לי פשוט משהו, כאילו רציתי לדעת מי עשה את זה, מי עשה את כל הכלי מיתר והחלילים שם והקרנות, כל שם היה כל כך כל כך לב, והלכתי לבדוק מי עשה בעצם את התזמורים, וראיתי שזה הוא. ושם התאהבתי בו בפעם הראשונה הזאת, לפני שהוא בכלל הוציא שירים, את יודעת, כי היום דניאל הוא אומן גדול בזכות עצמו וזה, אבל החיבור שלי אליו אפילו עוד לפני זה, את יודעת, הוא באמת מוזיקאי אדיר, הוא באמת מתנה שלנו אותו. יפה, ואתה גם באמת אחיה של הדוגמנית ליאל דניר. כן, נצא ככה, נכון. אתה בטח שומע את זה הרבה, את האמירה הזאת. מה זה שאני שומע את זה? זה המציאות שלי. זה אחותי ואני מאוד מאוד אוהב אותה. איך זה באמת להיות אח של דוגמנית מצליחה? טוב, איך עונים על שאלה כזאת? איך זה, היא לא, מבחינתי, איזה קנאה ביניכם, איזה יריבות? לא, חס ושלום, ממש לא. אנחנו חוקים איזה שנות אור, אנחנו ממש, אני לא אומר את זה ממקום של לנסות לייפות את הדברים. לא, אנחנו משפחה שגם לא חסרים לברגים רופפים בראש, אבל אנחנו באמת, אצלנו אחים, יש גם עוד אח שקוראים לו שראל, אנחנו יחידה אחת לגמרי. יש המון חדוות יצירה אצלנו במשפחה, ואנחנו גם עושים הרבה דברים ביחד, וגם הקלטנו דואט ביחד לאלבום הזה, שיצא כסינגל בקרוב. אני וליאל, כן. אז לא, אנחנו לא שם, אנחנו אפילו להפך, יש משהו מאוד מפרה בחיבור שלנו, בלי שום קשר לאחים, אלא כשני אנשים שהם מאוד מאוד חוקרים את עצמם בתוך האמנות שלהם. אז יש לנו כל הזמן דיאלוג, ואנחנו גם עושים עוד כמה דברים ביחד. כן, נמחלסת דרך יפה מאוד בשנה האחרונה, הרבה תיאטרון, והיא צמחה יפה מאוד. יפה, אתם הכי מפרגנים, זה חשוב. כן, אבל לא לשם הפרגון, אתה יודע, הפרגון בא מהאהבה ולא ההפך. יפה. ובאמת יש לך גם אתר ייחודי ביוטיוב, ספר לנו על זה. נכון. אז בעצם בפרויקט הזה רצינו ליצור איזה משהו, ליצור איזשהו פורמט, איזשהו סלון לתוך, שיהיה איזשהו סלון של האלבום, שבו אפשר גם לעבוד כל הזמן תכנים שקוראים וכל מיני דברים ש... מתחשים ביציאה של האלבום, ורציתי שיהיה למאזין איזשהו מקום שחולכת אליו ולהתייחד שנייה עם הפרויקט, את יודעת, מעבר לשמוע סינגל פה, סינגל שם. והראה לי רעיון של לעשות מין חדר אמן כזה, את יודעת, סטייל פיל נואר כזה, צרפת שנות ה-60 כזה, שיש שם מכונת כתיבה ויש שם פטיפון, קצת העולם הישן בתוך העולם החדש של האינטרנט, וזהו, ושם אני גם, את יודעת, יש כל מיני קטעים שאני כותב,
כותב שאני מפרסם שם, וסינגלים שיוצאים הם בתוך, וזה אינטראקטיבי לגמרי, זאת אומרת, זה לא סרטון יוטיוב, זה ערוץ יוטיוב. ואתה לבד עושה את זה? אתה לבד מפעיל אותו? לא, האמת היא שאני עובד עם חברת גולה נהדרת, מי שמתזמר את הסיפור הזה, זה בחור בשם גיא דיין, שהוא איש מבריק מאוד, ושמון חדוות יצירה בינינו, ובאמת הבאנו את הקונספט ביחד, הוא יותר הטכני, ודאי, באמת חשבנו ביחד איך אנחנו בונים איזשהו, נותנים איזשהו עולם, שיהיה לה אלבום שפה ויזואלית, שיהיה לה שפה בתוך האינטרנט, ואני מאוד מאוד גאה בזה. נשמע מאוד, זה באמת ייחודי, מאוד מקורי. כן, כן, זה באמת גם יצא מאוד יפה, בעיניי לפחות. אז שווה להיכנס. כן, אני גם מצצתי, אני חייבת להודות, וזה נראה מאוד יפה. זה גם נורא פשוט, אתה יודע, פשוט רושמים את השם ראול דניר ביוטיוב, וזה עולה, לא צריך פה מנועי חיפוש ועניינים. לגמרי. אז הסינגל הראשון שאנחנו נשמע עכשיו, הבוקר עולה, יש לך משהו שאתה רוצה להכין אותנו לגביו? לא, אתה יודע, אתה שומע בעוד עצמו, אני יכול להגיד שיש משהו שאני באמת מאוד אוהב בשביל זה, שיש בו בעיניי לפחות איזה מין חדוות חיים פשוטה, ואתה יודע, רציתי כזה סינגל ראשון, לעשות משהו כזה נעים וחובק. אחלה. אז ראול דניר, תודה רבה, ובהצלחה עם האלבום החדש, אנחנו נשמע עכשיו את הסינגל הראשון, הבוקר עולה. בכיף, המון המון תודה. להתראות. שכב נעים, ביי. הבוקר עולה מבין סדינים עיניים שוב שמחות, זה יום של חג עכשיו ברחובות, לחלום את החיים איתך. הבוקר עולה יד אל יד נמשכת למגע, חלון נפתח לעיר הרטובה, לחלום את החיים איתך. הבוקר עולה, האור מתגלה, תראי איך שהיום זוהר, משהו בנו משתחרר. הבוקר עולה מבין סדינים עיניים שוב שמחות, זה יום של חג עכשיו ברחובות, לחלום את החיים איתך. הבוקר יד אל יד נמשכת למגע, חלון נפתח לעיר העייפה, לחלום את החיים איתך. הבוקר עולה, האור מתגלה, תראי איך שהיום זוהר, משהו בנו משתחרר. הבוקר עולה, האור מתגלה, מה שלמדנו בכיף נחלוק עכשיו עם לב
מבין סדינים עיניים שוב שמחות זה יום של חג עכשיו ברחובות לחלום את החיים איתך